תספר לי קצת על עצמך. ממה אתה הכי נהנה בישיבה? נהנה? מהחבר'ה, מהגמרה. השידוך האחרון שאני מסתלח, אל תתקשר אליי יותר. מפה אתה עובר ישר לגרושות. הגוילה מפראג. אבא שלי רוצה את הכי טוב בשבילי. לנסיכה צריך נסיך. הכי טוב שיש, אשכנזי. אין יותר טוב מזה, מודי. אני רוצה לראות פה וורט. יכול לבדוק לי משהו? אלפון לנה מורניש. נחמי. נחמה עזיזה ביטון? תשכח מזה, מודי. אתה מופקה לגמרי, מופקה. מרוקאית? וואו, וואו, וואו. אשכנזי היחיד. שנחמי יכולה לקבל זה סוג ג' אתה רוצה את נחמי? תהיה סוג ג' מה קרה? פתאום לא רואה השם שמור, תראי מה הילד הזה מוכן לעשות בשביל הביטון הזאת הגמורה אומרת אין מזווגים לאדם אלא לפי מעשיו מה קורה כשהבן אדם משחק את מעשיו? עושה בכאילו גם אז הקודש ברוך הוא דואג לו לפי מעשיו? עמותי אבא, מה אתה עושה? ששש. אני לא יכולה לתת לזה לקרות. שלחת להם אריסה? למה אתה הרג אותי בגבעת שזה שלו? אריסה. איזה דרמה. לא יתכנות ירקות ממול. זאת עמדת מערך קבועה לאמהות. ועוד קודת השיתוף. ברוך. מה אתה קופץ? הבנתי. טוב, תן תן יורד. אני מה ינתה? נו,